לתפוס חנייה של נכה, זה לא חברתי. בבקשה, חברתי, חברתי, כיפת ברזל, חברתית אמת, תופסים חנייה של נכה, בבקשה. לא, מחדשות, צריך לציון. חדשות 12. חדשות 12, יפה. נכון מאוד. תודה רבה לך. תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה כמובן. על כיפת ברזל חברתית. אמיר. אוקיי, את שמאלנית? כן, אני. למה? למה לא? למה את בעד זה שחיילי צה"ל ייפגעו? אני לא בעד חיילי צה"ל ייפגעו, אני הייתי בקרבי. למה את רוצה להיות שמאלנית? למה את אוכלת ישראל? מה אתה עשית בצבא? אבל למה את אוכלת ישראל? הייתי קרבי פרופיל 97 בגולני. אז אני הייתי קרבי בקרבי חיים. באמת? כן. איזה יופי. כן, איך אותי. ואיפה את היית? הייתי בקרבית, בקרקה. כן, אהבת להיות בקרבית? אז מה, אחרי שנים בקרבים בוגדים והולכים להיות שמאלנים? לא, אני חושבת שאתה בוגד מעצם זה שדיברת. אח שלי, בוא. בוא, לא לגעת, שומעים פה. אף אחד מאיתנו לא לוחם פחות ממך. אף אחד מאיתנו לא שפך דם פחות ממך. אבל נשמה, אתה לא נתת שום דבר בצבא. אתה לא נשאת שום דבר בצבא. אני הייתי לוחם. זה רוזמני, גבר רוזמני. תקשיב, תקשיב. חברים, תקשיבו טוב, החברים של אמיר פרץ עכשיו הרביצו לי מכות בגלל שעמדתי וצילמתי שידור חי. זה מה שהם עשו. זה מה שהם עשו. זוז מני, אל תקרב אליי. אתה לא תתקרב אליו. מי אתה בכלל? חתיכת סמרטוט. אלא תלך. תשתחרר מני, זוז מני. בוא תגיד לי עוד פעם בוגד. זוז מני, אני לא שמעתי שאמרתי את זה. אתה סתם אומר את זה כי אני מצלם. אל תקרב אליי. מה עוד אחת תקבל פה הפוכה? אתה לא אמרת בוגד? אתה לא אמרת לבוגדת? אתה ממשיך להגיד את זה. אחי, מה אתה נוגע בי? אחי, מה אתה נוגע בי? אתה לא תתקרב אליו. מה אתה נוגע בי? למה אתה מרים על היד? אתה לא תתקרב אליהם. מה אתה מרים על היד? מה אתה מרים על היד בכלל? עוד פעם אחת אתה תרים עליי כל היום, אני אשבור לך את האף. שמעת מה אמרתי לך?